אנחנו יותר מ-90% מהעובדים שהתחילו אותנו עוד בימים הראשונים, עדיין חלק מהחברה, וזה כיף לראות את זה. יש את הנקודה המרכזית שאני חושב שאחד הערכים שלנו הוא בעצם שקיפות, שאנחנו יודעים לבוא ולשקף כמה שיותר מה קורה בתוך החברה, ואיך זה כל דבר שאנשים עושים משפיע על התהליך בתוך החברה. והדבר השני זה האימפקט, להראות לצוות, איך דברים היומיומיים הקטנים שעושים, בסופו של דבר משפיע על החברה הכוללת, או על התהליכי ביזנס, או על המוצר, בצורה כזאת אקטיבית. אפשר לספר בעצם על איזה מיילסטון מאוד משמעותי שעברנו כחברה, היה מאוד מוצלח. זה משהו שהיה בסופו של דבר התפתח לעסקה מול לקוח, ושם בעצם לקחנו את כל אנשים מעולם המרקטינג עד החבר'ה של הפיתוח והביזדב וכל מי שהיה חלק מכל התהליך הזה, רשמנו אותם בחדר ופרסנו בפניהם את כל התהליך של מה שעשינו. זה מישהו שכתב פעם איזה משהו בבלוג ואומרים לו, הנה, אתה רואה, נגיד, זה מה שעשית, in-depth visibility, הנה בדיוק פה זה הנקודה שעשינו את זה, ופתאום הלקוח, זו הייתה השאלה הראשונה שלו. אז זה בדיוק, מה שעבדת על הפיצ'ר הזה, זה בדיוק מה שהלקוח רצה. אז רואים גם את האקסייטמנט בעצם בתוך הצוות שמספרים להם את הדברים האלה, ולדעתי זה אחד הדברים החשובים. באים אליי גם אחרי זה אוף דה רקורד, אומרים לי, תקשיב, אף פעם לא הבנתי מה המשמעות העמוקה של הדבר הזה, ופתאום זה מעלה לי את המוטיבציה, לבוא ולתת את הדרייב, להמשיך לדבר על זה, להמשיך לעשות את זה, לפתח את זה למקומות, שבהתחלה זה היה נראה כעוד משימה קטנה, אבל פתאום כשאתה מחבר את הפאזל ואת הנקודות האלה, אז רואים את הפשן של האנשים לתוך הדבר הזה. אז אני חושב שאחד החוזקות שיש לנו בתור סטארט-אפ, יש לנו את היכולת לבוא ולעשות את החיבור הזה. את החיבור בין מה אותו צוות פיתוח לדוגמה עובד עליו בצורה ישירה, ואיך זה משפיע על הביזנס, ואיך זה משפיע על הפרודקט, או על כל מקום אחר, ומאוד קל לנו לחבר את הנקודות האלה, וזה יתרון עצום, לעומת קורפורייטים גדולים, שלפעמים העבודה, אתה יכול לעבוד המון ובצורה עמוקה, ובסופו של דבר האימפקט שאתה מביא הוא פסיק קטן, שקשה לפעמים לראות אותו גם, שהוא משמעותי, אבל לנו הרבה יותר פשוט להראות את זה בתור סטארט-אפ. אחלה מקום לבוא ולשים את הנקודה הזה בגיוס עובדים. מדהים.